של היוצאים לאור, ועכשיו אנחנו כל כך שמחים לארח יחד איתנו את דורון מורל. שלום לך, דורון. שלום, בוקר טוב. עורך דין ופליליסט ומחבר ספר על זרקור למשפט הפלילי, וכותב שירים בעברית, אוטוטו גם באנגלית. ומתי אתה מזקק רגע אחד, שהוא מבחינתך הרגע הכי מטלטל בחיים שלך? לאן היית לוקח אותנו? אין רגע אחד, יש כמה רגעים מטלטלים. אני אומר שבגיל שלנו זה קצת דומה לתמ"א 38. מה זה אומר? בניינים זקנים יותר, ישנים יותר, שצריכים לחזק את היסודות ולסדר את הפנטהאוז. הבנתי אותך, אבל בלי תוכניות הריסה. לא, חס ושלום. חס ושלום, ייבדלו כולם לחיים ממש, ארוכים ולחידוש. ממש לא. אבל אני רוצה להוסיף עוד מילה, שהספר הזה נכתב על ידי שניים, על ידי חברי הטוב, עורך דין מנחם רובינשטיין, שהוא אריה לכל הדעות, ועל ידי במשך 4 שנים. התווכחנו על כל מילה ועל כל שורה. תקח אותי בבקשה מתוך הוויכוחים אל רגע אחד, שהוא מבחינתך הרגע הכי משמעותי, הרגע הכי מטלטל בתוך העשייה שלך. ההבנה שחזרה יותר מפעם אחת, שרק כשאתה מראה ולומד ומלמד, אתה לומד יותר טוב את הדברים שאתה ידעת. תן לי דוגמית. כי עושים סדר. תן לי דוגמית לחיים מתוך הפרקטיקה, לטלפון שקיבלת, לשיחה עם לקוח פוטנציאלי שלא ידע אם ומה, ואתה היית צריך ללמד, ודרך זה להתלמד תוך כדי. בוא נראה למשל דוגמה. בחור צעיר נעצר על מעשה מגונה בקטינה. דבר לא סימפטי לכל הדעות. לאחר מכן, אחרי שהוא יצא למעצר בית, התיישבתי עם קצין המשטרה. רגע, מתי קיבלת את הטלפון? באיזה שלב? קיבלתי את הטלפון עוד לפני, ביום שהוא נעצר, בלילה. ממנו? לא, מאימא שלו, אחרי שהוא נעצר. שאומרת לך מה? שהבן שלה נעצר, היא מגמגמת, היא מפוחדת, היא לא יודעת מה קורה בכלל. בן שלה, בחור, כבר לקראת שנות ה-30, והיא לא יודעת מה לעשות. היא יודעת מעשה מגונה? היא יודעת מעשה מגונה, כן. היא לא מאמינה כמובן. היא אומרת לי בטלפון, אני מוכנה למכור את הבית שלי בשביל הבן היחיד שלי. למחרת אני מתייצב בבית משפט. עומד מולי איש משטרה ותיק, שבא ואומר, תשמע, מה באת בכלל? זה תיק מגעיל, אנחנו זורקים אותו עכשיו ל-20 שנה לכלא, בשביל מה אתה צריך את זה? אני מתיישב עם הבחור מאחור, כשהוא עם מזיקי רגליים, לא הכרתי אותו קודם. דיברתי איתו כמה דקות. מה הוא אומר לך? הוא אומר לי שהוא לא עשה את זה. הרבה אומרים שהם לא עשו, כמובן. הרי אנחנו בסך הכל בפלילים, זה מן חג הקורבן מתמשך. מרשי הוא לא רק חף מפשע, הוא הקורבן, אבל זה... בכל אופן, תחושת בטן, למרות שאתה צריך להיות מאוד זהיר, אני מרגיש שהוא לא עשה את זה. בת כמה ילדה שתופלים או לא תופלים או מתלוננים? אני לא יכול להיכנס לפרטים בגלל בינתיים סגורות, אבל מדברים על סדר גודל שמתחת לגיל 10. אני חוקר את איש המשטרה, בסופו של דבר בית המשפט פוסק כך וכך ימים, פחות ימים ממה שהמשטרה רצתה. רצתי באותו רגע את המשפט המחוזי, הגשתי ערר, ערר נשמע למחרת בבוקר, שחררנו אותו הביתה למעצר בית, ואז אני מקבל טלפון ממנו שהמשטרה רוצה לעשות לו פוליגרף. פוליגרף ידוע שהוא לא דבר שאנחנו כל כך שמחים וססים לו, כי יש לו אחוז טעות רציני, גם יש את העניין של קבילות וכן הלאה. הרבה פעמים התשובה היא לא. אמרתי לו, חכה. הבאתי אליו הביתה חוקר פוליגרף ותיק מאוד, שהוא זה שמלמד את המשטרה איך להשתמש בפוליגרף. שבק, מוסד, מהגופים, מהגופים האלה. מהגופים, מהגופים, כן. בדיוק. קודם כל ישבנו איתו שעה וחצי וחקרנו אותו. חקרנו אותו נגדית, שנינו.
אז תחשוב, אני מצד אחד ומצד שני, לא קל לעמוד בחקירה כזאת. אחר כך אני יצאתי, והוא חיבר אותו למכשיר. רגע, אבל כשיש חקירה כזאת, מה השאלה הכי קשה שאתה זוכר את עצמך שואל בתוך מפגש כזה? מעבר לשאלה הישירה של האם עשית את זה, עכשיו אתה אומר את זה לי, תחת חיסיון, אתה מתחיל לשאול שאלות עקיפות או שאלות צדדיות שלחפש את הסתירה אצל הלקוח. רגע אחד התגנב בך הספק שאולי בכל זאת הוא עשה את זה? בשום פנים ואופן לא. ואם היה מתגנב הספק, מה היית עושה? אתה הרי גם אבא, אבא לילדים, ויש פה, אתה יודע, איזה תחום שהוא בין המקצועיות לבין האישי. אם היה מתגנב הספק, מה היית עושה? אנחנו חיים בשני כובעים כל הזמן. אם היה מתגנב הספק, הייתי פשוט מייצג אותו. הייתי מייצג אותו. כי מה שקורה זה, אני לא אמור להזדהות עם מעשה. מה שהתפקיד שלי כסנגור, התפקיד הוא לקחת את ראיות התביעה ולפלח אותן מלשון פילוח, ולהרחיב עם הסכין את הפער הזה על מנת להגיע לכך שלא יהיו מספיק ראיות לתביעה, או ספק סביר. ואז במקום הזה, אתה אומר, אין ספק, אתה יוצא מהחדר, נשאר האיש עם הפוליגרף, שהוא מטעם ההגנה במקרה הזה, ו? לאחר מכן, מכין לי החוקר חוות דעת, ואומר לי בטלפון, תשמע, אסור לי להגיד את זה, בגלל שזה פוליגרף, אבל הבחור הזה דובר מת 1,000,001%. אפילו שהילדה התלוננה נגדו. נכון. ואחר כך הלכנו לפוליגרף משטרתי. ובפוליגרף המשטרתי מה יוצא? עד היום אני לא יודע, אני אגיד למה. אחרי שיצאנו מהפוליגרף, החוקרת יוצאת, חוקרת המשטרה, ואומרת, טוב, קצין החקירות רוצה לדבר, לחקור אותו שוב. הלכתי איתו לשם, קצין החקירות ראה אותי, התיישבתי עם קצין החקירות במהלך חצי שעה, ודיברנו, כל מיני דברים. הוא אומר, תשמע, הפוליגרף לא יצא משהו, אז אולי תכניס אותו לפה, שיודע ונגמור את העניין. ואז שלפתי לו את הדוח הפרטי, אמרתי לו, עכשיו תקרא את זה, צלצל אליו לסלולרי ודבר איתו. התיק הזה נסגר אחר כך, פשוט נסגר, לא הוגש כתב אישום. מצאו? לא, מה שקורה במקרים כאלה הרבה פעמים, צריך להבין, אם ילד עובר את הטלטלה הזאת, והוא לא בהכרח משקר, הוא עבר טראומה, אבל הוא לא יכול, זה יכול להיות גם מישהו מבני המשפחה, אנחנו לא יודעים. והילד מנסה, הוא לא יכול לבוא ולהאשים מישהו במשפחה. ברור. כי אז הוא מרגיש שהוא מפרק את כל המסגרת ההגנה שלו. אז אפשר בקלות להגיע לזיהוי של מישהו אחר. בסיטואציה כזאת, שמתחילה כמה ימים קודם, וזה כפסע מ-20 שנה בפנים, עם קלון, עם פירוק החיים, פירוק חיי האימא וכו', והתערבות שלך שעוזרת, מה שנקרא, לנסיבות לצאת החוץ, והוא היום חי בחוץ, לגמרי, חיים רגילים. לגמרי. צופים בנו שופטים, צופים עורכי דין, צופים אנשי משפט, חוק וסדר, אנשי משטרה, תובנה אחת ברמת המקרו, שמתוך האירוע הזה אתה בא ואומר, המערכת יכולה להשית על עצמה. המערכת בנויה בהתנגשות אינטרסים בסופו של דבר. עכשיו, מה שחשוב, וזה גם מתחבר לספר עצמו, ומה שאני קורא לו סיניוריות, בחירות, כאשר יש יותר סיכוי שאדם עם ניסיון, יעמוד מול חוקר כזה, ולא יגיד, טוב, אולי נצליח לגמור את זה בכמה שנים ונשכנע את הלקוח. אלא אם אתה יודע שאתה יכול ויש לך את הכלים להתמודד עם המערכת. הרי מה קורה? אנחנו עצמנו גדלנו במקצוע, לא היה לנו הרבה פעמים את מי לשאול. בגלל זה הספר הזה נוצר. זאת אומרת, אם אני מבין, אתה בא ואומר, מתוך הספר, מתוך הניסיון, מוטב שאנשים ותיקים שהיו מכל צדדי התהליך יוכלו לשמש מהם מאמנים, קואוצ'רים, אנשים שהם ותיקים שיתנו עצה חכמה דווקא לאנשי המערכת כדי שיקבלו החלטות יותר מושכלות? גם לאנשי המערכת וגם לסנגורים צעירים.
זו אינסטנציה קיימת היום מתוך הרעיון שלך? אני... הלוואי והיא הייתה. מה שקורה זה שעורכי דין, אנחנו מכירים את הקולגות. כן, רצים. רצים, ויותר מזה. אגו, ובפלילים, חבל על הזמן. אני אלמד, מישהו ילמד אותי, לשים ספר על המדף, זה כבר הופך את זה. והספר הזה דרך אגב נמצא בספריות השופטים, בכנסת, בספרייה הלאומית, באקדמיה. ואז הרעיון הוא כמו בפסיכולוגיה. הרי זה מובנה של פסיכולוג, יש מנטור. נכון. הוא חייב. למה במקצוע כזה זה לא יהיה? רעיון מרתק. למה שבמשרד לא יהיה את הסיניור שמרגיע את הדברים? אני זוכר שאני יושב יום אחד אצל חברים שלי, שאנחנו שותפים באיזשהם תיקים, ופתאום מגיעה החלטה מבית המשפט העליון להגיש משהו וכו'. ואחד השותפים נכנס ללחץ. עכשיו, אני עומד, ואני אומר לו, רגע, ואני מתחיל לתת לו את הכיוונים, והכל נרגע. הדבר הזה, שנקרא פאניקה וחרדה אצל עורכי דין, אני אגיד לך משהו קטן, אישי. לפני שנים רבות, טיפלתי בתיק בתחילת הדרך, הייתה לי תחושה באיזשהו שלב שאני דופק את התיק. זה דווקא לא היה תיק פלילי, זה היה תיק נזיקין. כי אני מתעסק הרבה בנזיקין גם, לצד הפלילי. ולא ישנתי לילות. עד שיום אחד קמתי ואמרתי, זהו זה, הדבר היחיד שאני צריך לפחוד ממנו זה הפחד. אבל הייתי צריך להתגבר על זה לבד. וטוב שלעורכי דין, שבכל משרד יהיה את המנטור הזה, שתהיה פונקציה כזאת, בוודאי לפרקליטות, שהאירוגנטיות הפרקליטותית, האירוגנטיות הסנגוריאלית, סנגוריאלית, סליחה, קצת תרד. דורון מורון. בואו ניקח את עצמנו פחות ברצינות. כן, בפרופורציות, ונוכל, אתה יודע, someone to look after. נעשה את העבודה ברצינות ופחות את עצמנו. דרכו למשפט הפלילי, דורון מורון, מה דעתך שניפגש עוד פעם, לשמוע על עוד מקרים, עוד תגובות ועוד תובנות שלך? בשמחה. אז קודם כל, כבר מתנה קטנטנה מתוך המפגש הזה, שאנחנו נפיץ ברשתות השונות, צילום מתוך המפגש, שאנחנו נפיץ בשלל הרשתות החברתיות, אנחנו נעביר גם לך, בסטילס, בווידאו, וגם אתה מוזמן להפיץ אותן יחד איתנו. דורון מורל, היה לי לעונג. תודה רבה. תודה רבה.